קיוויתי, חיכיתי כמה. דיברתי עם שרה, אודיה, אורנית, שמלביץ' וחנה. אולי זאת ספיר הדר ואולי זאת דנה. את בהיכל התרבות, הרבנית כבר שמה. חמישית בריגושים, שישית שפורים, השביעית עושות מסיבה. הולך להיות מושלם, תזמינו את כולם, מי שלא בא מרובה. דלת דדה, דלת דדה, דלת דדה, הולך להיות נהדר. דלת דדה, דלת דדה, הכתרה, דלת דדה, הולך להיות נהדר. מתפוצץ לראש. איזה חודש כל ערב מסיבה, תרפרתי ורגיל הולך להיות מפיל. אז לקחתי את המפתח השמלה ונסעתי לשבת באולפנה, אין חניה. עשיתי איזה מטל ומדהים, איזה שבוע מטורף. דלת דדה, דלת דדה, דלת דדה, הולך להיות נהדר. דלת דדה, דלת דדה, הכתרה, דלת דדה, הולך להיות נהדר. דלת דדה, דלת דדה, הכתרה, דלת דדה, הולך להיות נהדר. דלת דדה, דלת דדה, הכתרה, דלת דדה, הולך להיות נהדר. לא משנה המדינה, לא צריכה